מיכל לוי, בת זוגו של גדי ויכמן שנרצח בבאר שבע, טענה לאורך כל הדרך לאוזלת היד של המשטרה. הנה סיפור נוסף שבו האזרח הקטן שוב מרגיש שברגע האמת אין עם מי לדבר. הכתבה של איציק זוארץ. לאור כל האירועים שקורים בתקופה האחרונה, המצב שאני נקלעתי אליו עוד היה להרבה מזל. המקרה של א' קרה כבר לפני כמה חודשים, אבל דקירתו למוות של גדי ויכמן לפני כשבועיים בנווה זאב בבאר שבע, מציפה עכשיו את הכל מחדש. ב-11 בלילה, ב-9-12, אני חוזר מהעבודה, מבחין בבחורה בדרך, שוכבת בצד הכביש. אני וחברה שלי מבחינים בה, יוצאים מהרכב, אנחנו רואים שהיא לא במצב של ללכת לעמוד. א', סטודנט להנדסה ועובד כמאבטח, מנסה יחד עם בת זוגו לעזור לנערה אסורה על הכביש. הם מתקשרים למדה שמפנה אותם למשטרה. בזמן הזה מגיע בן מיעוטים וטוען שהוא מכיר את הנערה. מסרבת לקום ללכת איתו, מביא איתו עוד ארבעה חברים. הם עומדים פה, מתחילים להשתולל, אחד מהם היה ממש שיקור. הוא רץ לעברי עם אבן, האבן עפה מעליי לפה. בזמן שא' מותקף, בת זוגו עומדת מהצד ומחייגת ללא הפסקה למשטרה לטענתה. המשטרה לא מגיעה והתוקפים עוזבים את א' ומתחילים להקות את הנערה שסרועה על הכביש. הוא זרק אותה על הרצפה. ומתחיל לבעוט בו בכל הגוף, ככה. ואני מגיע מפה להוציא אותה. וברגע הזה הם כולם מתנפלים עליי. אחד מהם מוציא משהו חד, אני אפילו לא ראיתי מה זה היה, וחותך אותי בפנים. לא חיכינו למשטרה, הייתי צריך לנסוע עם הרכב שלי בכוחות עצמי להגיע לסרוקה. מתוקף עבודתו כמאבטח, נושא א' על גופו אקדח, אך הוא מחליט שלא להשתמש בו. להוציא נשק ולהשתמש בו, זה לא, אני לא יהיה שונה מהם. מה שהם עשו, ניסו לעשות לי, וניסו לעשות לבחורה המסכנה הזאת. זו הסיבה היחידה שלא הוצאתי נשק. המשטרה מגיעה רק כאשר א' כבר בבית החולים, אחרי שהרופאים מסיימים לתפור את החתך העמוק שבפניו. אני חושב שהרשויות לא עשו את התפקיד שלהם. לא אמבולנס ולא משטרה, אף אחד לא עשה את התפקיד שלו כמו שצריך. אם הם היו מגיעים בזמן, כל האירוע הזה לא היה קורה. כתב אישום מוגש נגד שניים מהתוקפים, אחד מהם מואשם בתקיפה בנסיבות מחמירות, אך בסוף ההליך המשפטי, למרות עברו הפלילי העשיר, נגזר עליו טיפול במוסד לגמילה מאלכוהול בלבד. האזרח מנסה להיות בסדר. והרשויות והאכיפה הם לא בסדר. אני חושב שאני עשיתי תפקיד שלי ב-100% מה שהיה דרוש ממני, והחוק לא עשה את שלו. החוק אמנם מחייב הגשת עזרה לאדם הנמצא במצוקה, אבל כשהמשטרה לא מצליחה למנוע את האירוע ובית המשפט מקל בעונשים, הרצח הבא הוא רק שאלה של זמן. כן, מהמשטרה נמסר בתגובה כי בעקבות טלפון למוקד המשטרתי בו דווח על קטטה, הוקפצו למקום 3 ניידות משטרה. לאחר תחקור עדי הראייה בזירה וגביית עדות מהפצוע, שני בני מיעוטים עוקבו בחשד למעורבות בקטטה. כנגד אחד מהם הוגש כתב אישום בגין פציעה בנסיבות מחמירות, והוא נעצר עד תום ההליכים. החשוד נשלח לתסקיר מבחן והדיון בעניינו נקבע לחודש הבא, גזר הדין טרם ניתן. והנה התגובה של מד"א. מרגע קבלת הקריאה על אישה המוטלת בשכרות ברחוב, בתוך 8 דקות בלבד הגיעה למקום ניידת טיפול נמרץ. בדקות בודדות אלו בחורה מזמינים לעזוב את המקום עצמאית, טרם הגעת מד"א. בשום שלב לא נאמר למוקדנית כי המתקשרת ובן זוגה נמצאים בסכנה כלשהי. במידה שמידע מסוג זה היה מתקבל במוקד, הייתה המוקדנית מזיקה מיידית למקום גם את כוחות המשטרה.